שלום חברים, מיצובישי לנצר 2008, יש לי בעיה עם כרית אוויר, מנורה SRS, דולקת, מעבבת, לפעמים דולקת, לפעמים לא. אני אגיד לכם איך לפתור את הבעיה, כי היצרן אומר זה הבעיה שלי. כרגע לא דולקת. נותן כמה בעיטות, מסתובב הגה. בואו נראה. הנה נדלקה הכרית. הכרית דולקת. הנה, נרבע. נרבע. אני אראה לכם מה צריך לעשות פה ומה צריך להחליף. עוד פעם נדלקת. אז בקיצור, פותחים כרית אוויר, מורידים את ההגה. פה נמצא שרוול שהוא בעצם עושה בעיות, והמליחות לא מעביר, ובגלל זה כרית לא נפתחת. יש תקלה.